שלום דוקטור מיכאל ברונשטיין ידידי היקר. שלום אורי מישלי, ידידי היקר וגם דוקטור. מיכאל, תשמע, כמה שאני יודע אתה במשך הרבה שנים, כשאני אומר הרבה, בכל אופן 5 שנים או משהו כזה, חוקר את פרשת משפט דרייפוס. ואנחנו דיברנו על זה לא מעט. מה שמתברר הוא ממה שאני מבין ממך, שפחות או יותר את העובדות הגולמיות ביותר והכלליות ביותר, רוב הציבור, לפחות אלה שמאזינים לערוץ שלנו שהם מתעניינים, רוב הציבור יודע. אני לא אומר, יש כאלה שבכלל לא שמעו על משפט דרייפוס, אבל אני מדבר על אלה שמאזינים לנו. מצד שני, אחד הממצאים שלך, כמו שאני מבין, שלמרות שהעובדות התפרסמו, אבל הקשר בין המשמעויות והתפיסה הכוללת שלהם וההסבר והמשמעויות, נקרא לזה היותר יסודיות, לא רק שרוב האנשים לא יודעים ולא מבינים יותר נכון, גם ברוב הספרים זה חסר. זה בכל אופן הממצאים שלך והתובנות שלך. אז אנחנו עכשיו הולכים, מתחילים עכשיו לקיים סדרה של שיחות בנושא משפט דרייפוס, שלפי גישתך, כמו שאני מבין, זה אחד האירועים החשובים ביותר שהראו לא רק לתנועה הציונית, זה מובן מאליו, זה מה שאולי דחף את הרצל, אם לא לציונות, אז להקים את ההסתדרות הציונית, ובלי ההסתדרות הציונית, ספק אם הייתה קמה המדינה, אפילו שהיו ציונים גם לפני הרצל, אלא זה גם חשוב מבחינה עולמית. אז בוא נדבר, נתחיל לדבר את השיחות שלנו, אולי את כל השיחה הראשונה, על המשמעות הכללית, העולמית והיהודית והישראלית, של משפט דרייפוס. בבקשה מיכאל, אני מדי פעם אתערב, אשאל, העיר, אבקש תשובות, קדימה מיכאל. אני הייתי מעדיף שאפילו יותר מזה מהתערבות מקרית, אבל בסדר. אני אתחיל מדבר שאני מניח שהרוב צופינו ראו אותו, זה סרט שהיה עכשיו, לפני שנה בערך, המרגל והקצין של פולנסקי. הסרט בעצם, אני רוצה כמו פתיון, כמו פתיח לי דבר, לא יותר מזה. הסרט מדבר על על הקצין שפיקר, שנכנס לפרשה. ובעצם הסרט הוא על הפיקר, לא על הדרייפוס. על הפיקר זו פרשה מאוד מעניינת, שהיא הייתה מקבילה לפרשת דרייפוס בתקופות מסוימות, מסוימות, היא פילה אותה עליה, או השאיר אותה בצל, איך שרוצים, אבל היה אחד מאוד חכם, בן אדם מאוד מעניין, שר פיגי, שהוא אמר על זה ככה, היו שתי פרשיות, הייתה פרשת פיקר ופרשת דרייפוס. פרשת פיקר היא יפה, עליה עשו סרט, זה אני אומר. פרשת דרייפוס היא נצחית, אמר פיגי. מה זה נצחית? זה דבר מאוד מעניין שאני כבר הבנתי אותו לפני שראיתי את הסרט, אבל אני מביא את זה עכשיו לכל הצופים. מה זה נצחית? יש לו משמעות הרבה יותר מפרשת פיקר, שהיא מאוד מעניינת, מאוד יפה, אבל זה הרבה מעבר לכך. ורוב החוקרים, רוב הספרים, לא מתייחסים לזה. בכלל זה פרשת ספרות על פרשת דרייפוס, זה פרשה אחרת נפרדת לכל פין. אבל כך יצא, אני לא בא לחפש סיבות ולהגיד מפני ש, כך יצא בהיסטוריה. הפרשה הזאת משקפת הרבה דברים ונותנת אפשרות לחשוב על המון נושאים למי שרוצה לחשוב. מי שלא רוצה לחשוב, מי שרוצה לראות רק את היפה, רשות בידו, אבל הוא לא יגיע לעומק. אם כן, אותו פיגי אמר ככה, בפרשה הזאת יש שלוש... רגע, תגיד רק מי זה, מיכאל, מי זה פיגי זה? שר פיגי זה
הוא בזמן פרשת דרייפוס היה צעיר, אחר כך היה משורר, היה מיסטיקן סוציאליסטי, אחר כך הפך למיסטיקן קתולי, ונהרג בתחילה, ממש בחודשים הראשונים של מלחמת העולם הראשונה, בשורות הראשונות של הצבא, בקרב על מארן, והוא היה משורר מאוד ידוע ואיש חושב. היה מאוד מוכר בזמנו, עכשיו נעלם. עכשיו נשכח, זה קורה. אם כן, הוא אמר שיש שלוש כלולות למקשרוי מיסטיקות. מיסטיקה, מיסטיקה בלשון שלו זה דברים עמוקים. לא החיצוניים, זה דברים עמוקים. מיסטיקה של צרפת, מיסטיקה של ישראל, שאומר ישראל, אומר, התכוון לעם ישראל, עוד לא קמה מדינת ישראל, ומיסטיקה של נצרות. שהוא מדבר על נצרות, הוא אומנם היה קתולי, הוא אמרתי שהוא הפך להיות מיסטיקן קתולי, אבל הוא התכוון בעצם במנחים שלנו לתרבות מערבית. אז שלושה דברים עמוקים בזה, אנחנו לא נוכל לטפל, לא נוכל, זה בלתי אפשרי, לטפל בכל דבר בבת אחת בוודאי. אז אני מציע להתחיל ממיסטיקה של צרפת, אבל קצת להרחיב אותה. כי מדובר לא רק על דברים העמוקים של היסטוריה של צרפת, אני אתייחס לזה, אבל למעשה של היסטוריה של אירופה, ומכיוון שבתקופה ההיא אירופה זה היה ספינת הדגל או המנוע של העולם, אז אפשר להגיד שבהיסטוריה עולמית. וזה מעבר. מיכאל, רגע, רגע, אבל יש אולי צופים שצריך להזכיר להם במילים פשוטות, מה הייתה פרשת דרייפוס ב-2-3 דקות, כדי שפחות או יותר יהיה מכנה משותף לכולם. תן את הדברים העיקריים של מה שידוע כפרשת דרייפוס. אנחנו ב-1894, העולם, לפי דעת כולם, צועד לקדמה. יש בעיות, יש בעיות, יש אי שוויון, יש אי צדק, אבל בגדול העולם נמצא על דרך המלך, מלך לקדמה, ואירופה צועדת בראש, וצרפת צועדת בראש אירופה. זה המצב. אלה פתאום, פתאום, קצין יהודי בצרפת, הוא שם, בריגול לטובת גרמניה, התברר, אחר כך התברר, שזה אשמת שווא, אין שום הוכחות, אין שום דבר, והוא נידון, הייתה שיגעון ממש, שיגעון טוטלי, בעיתונות צרפתית, בדעת קהל צרפתית, בתוך אפוריה הזאת, הוא נידון למקסימום שאפשר, לא הייתה זרדין מוות, לא היה קיים, ואז הוא נידון לגלות בתנאים נוראים באי הסתה. אני קורא הסתה, מקובל אי השדים, אני מעדיף אי הסתה. ואז הידידים וחברים וכל אנשי הקדמה וכל אנשי הרוח פתחו במאבק להצלתו. והמאבק הזה נמשך עד 1899, דרייפוס הוצל, ויחד איתו הוצלה רפובליקה צרפתית, מה שנקרא רפובליקה השלישית, מכיוון שהאויבי דרייפוס היו גם אויבי רפובליקה. זה המסגרת הכללית של הדבר הזה, מכיוון שהוא היה יהודי, ורגשות אנטישמיות, לא היו פילושמיות שם, אבל אנטישמיות היו חזקות, פילושמיות זה הפוך מאנטישמיות, זה הבת יהודי. פרשה קשורה לאנטישמיות, ומכיוון שההרצל, תיאודור, בימין תיאודור, היה מעורב בזה, מזה קם זרם מסוים, משלים אם רוצים, הפעם לא משלים, אבל לא סופי, אבל נוסף בציונות, ולמי שלא רוצה להתעמק, קמה הציונות. זה הרקע, מספיק הרקע הזה? מספיק, כן. או אתה רוצה להוסיף? תראה, מה שאני רוצה לבוא ולומר, כמה מילים רק לגבי עניין של הציונות, זה שבעצם הציונות תמיד הייתה, ו-
ותמיד בעם היהודי היו כאלה שבכלל רצו לחזור לציון, ויש כאלה בכלל שמתחילים את הציונות בשבתאי צבי. זאת אומרת, באופן כללי, היהודים החרדים, הם חיכו למשיח, ואז שבתאי צבי היה כאילו המשיח, אבל אחר כך טענו שהוא משיח, שקר או לא שקר, אבל בתוך, אבל אצל שבתאי צבי, הייתה מין תפיסה ותנועה, ותנועה רחבה מאוד, של לחזור לארץ ישראל. והיו עוד אנשים נוספים, לא פחות מפורסם ממנו. אבל אולי הציונות בעצם התחילה, במובן שאנחנו מכירים אותו, בתחילת המאה ה-19, וזה קשור להתפתחות הזאת שאותה הביא גם פיץ נפוליון, או סביב הופעת נפוליון, וזה עניין הלאומיות. זאת אומרת שהתושבים בכל מקום ומקום הם לא נתינים של המלך, זאת אומרת, נגיד בצרפת, הם לא חיים בצרפת, אלא הם צרפתים. הם לא שהמלך שולט בהם, ולפעמים גם חלקים ממדינת צרפת שלטו בריטים, או אחרים יכולים לשלוט. אני יודע, היו ויקינגים שפתאום שלטו על חלקים, אחר כך עברו לאנגליה, אלא הם צרפתיים. זאת אומרת שאם הם צרפתיים ותושבי רוסיה הם רוסים, הם לא רק חיים ברוסיה, הם רוסים, אז היו כמה אנשים שגם לגבי היהודים שהם בעצם דתיים, הם יותר התחזק בתפיסה היהודית הצד הלאומי. זאת אומרת, לא לחכות למשיח, אלא כמו שהיום אומרים שלום עכשיו, אז אפשר להגיד משיח עכשיו, או לחזור לארץ ישראל עכשיו. תמיד היו קבוצות שעלו וגם הייתה איזו דעה, שצריך למות בארץ ישראל, והיו כאלה שנקבעו בארץ ישראל, והיו כל מיני שליחים של כל מיני אנשים, הגאון מבילנה ואחרים, אבל הפעם מדובר בכלל, כאילו לבטל את הזה. ואני הייתי רק רוצה להזכיר את משה הס, שהוא דווקא היה לא ממזרח אירופה, כי רוב הציונות זה בכלל מזרח אירופה, אבל משה הס שהוא גרמני, שהוא כתב את הספר רומא וירושלים, ושם הוא הניח את היסודות, נקרא לזה באופן כללי, לציונות המדינית, שהרצל הוא היה האיש הבולט שפיתח את הציונות המדינית, בעוד שנגיד באימפריה הרוסית, זה היה יותר, נקרא לזה, אוטופיסטית. כל מיני מחשבות אוטופיסטיות מכיוון, נגיד, ציונות רוחנית מצד אחד, רוחנית יהודית או רוחנית הומניסטית או רוחנית סוציאליסטית. ופה אנחנו, זה מתפתח, והרצל בעצם הוא המייצג הגדול ביותר של עד היום של הציונות המדינית. למשל, רק אם ניקח דוגמה, בן גוריון, שהוא בלי שום ספק האיש החשוב ביותר להקמת המדינה, אני לא אומר זלזל במדיניות, אלא הוא היה המנהיג של הציונות המעשית, והיה שלב שהוא אמר שמום, מה זאת אומרת שמום? מה זה חשוב מה שאומרים הגויים או מה שעושים הגויים? מה שאנחנו נעשה זה החשוב. לעומת זאת, אם מדברים על הרצל, שיש יכול להיות ויכוח עליו גם היום, הוא דיבר על זה שאנחנו צריכים לקבל את התמיכה הבינלאומית בעיקר של המעצמות. קדימה, עכשיו אנחנו מדברים, מיכאל, על המיסטיקה הצרפתית. אבל אתה רוצה להתייחס למה שאני אמרתי. הצרפתית היינו עולמית. כן. היינו עולמית. רק אני רוצה להוסיף דבר אחד קטן. אם מה שאתה אומר, יהיה ויכוח על הרצל גם עכשיו, זה אומר רק דבר אחד, שהוא בן אדם גדול. על אנשים קטנים, הדברים נסגרים, נסגרים והולכים הצידה למגירה, אין. הגדולים, גדולים קיימים כנושא לוויכוח עד הסוף, עד העולם, נצחי, כמו פרשת דרייפוס, כמו פרשת דרייפוס. ובכן, פרשת דרייפוס מבחינת צרפת, מה שאנחנו נדבר עכשיו זה צרפת ועולם כולו, ונעזוב עכשיו את הציונות ואת הפן יהודי-ישראלי, עם ישראל כעם ישראל, לא כמדינת ישראל, נעזוב את זה עכשיו בינתיים, נדבר... ולא כיהדות וכדת. ודאי. הסוציאליות תמיד, כי אין קיר מפריד בין הנושאים, נושאים חודרים דרך הקירות, אבל לצורך...
לצורך ההצגה, אנחנו נעשה את זה כך. ובכן, מבחינה זו, פרשת דרייפוס בצרפת היה דבר מקרי. ממש מקרי. היו מאבקים פנימיים, היסטוריים, חלקם היסטוריים, חלקם יותר חדשים, שהם התלבשו על הפרשה המקרית. פרשה שצצה במקרה, יכלה להיות לצאת בלי שום בעיה, והתלבשו עליה, והיא עשתה את הגבול. מי מימין, מי השמאל, קדימה אחורה שרוצים, לא קשור ימין שמאל הפוליטי, במובנים פוליטיים, אלה לכאן ואלה לכאן. וכל אחד, החל משלב מסוים, על זה יהיה לנו הרצאה נוספת, שיחה נוספת, שחייב להגדיר את עצמו. האם הוא כאן או האם הוא כאן? אני מעז להיות אקטואלי ולהגיד שזה מאוד דומה לתנועת ביבי כן, ביבי לא. ברור לכולם, אני מקווה, שעומד אחרי זה משהו הרבה יותר מהותי, משהו הרבה יותר עמוק, אבל עכשיו כל אחד צריך להגיד את עצמו, אתה מכאן או מכאן. זה מה שהיה בפרשת דרייפוס. והלהט, המתח היה כזה שיש חוקר אחד שמגדיר את זה כמלחמת אזרחים קרה. אגב, מיכל, אני רוצה להוסיף שעניין ביבי הוא חשוב, אבל יש עניין עוד יותר חשוב היום שדומה לעניין, וזה טראמפ כן או טראמפ לא. זאת אומרת, בין היתר בארצות הברית בבחירות היה נסלק את טראמפ, ולא חשוב מי יהיה הנציג של הדמוקרטים, או נלך עם טראמפ. זאת אומרת, בין היתר, יש פה איזה מין, אפשר להגיד, מבוא לסוג של מלחמות פנימיות פוליטיות, שהן לא מלחמות בנשק, אם כי לפעמים גם זה מתפתח למלחמה בנשק, אבל במקרה של צרפת זה לא היה, בישראל אני מקווה שזה לא יהיה, ובארצות הברית זה גם לא היה. כן, מיכאל. גם אני מקווה. כן. גם אני מקווה מלחמה פנימית בצרפת. שבמובן הזה, במובן הזה, דרייפוס הוא מקרה. במובנים אחרים לא. במובן הזה הוא מקרה. עכשיו, צריכים להבין אותה מה קרה. לנו זה כמעט בטוח, כמעט ברור מובן מאליו, שצרפת היא רפובליקה. ובאמת, הרבה זמן זה היה בין המדינות הגדולות באירופה, זה היה רפובליקה יחידה. בכלל, כל המשאר היו מלאכים. הייתה שוויץ, מי מסתכל על שוויץ, זאת הברית הייתה רחוקה. צרפת זה רפובליקה. אבל הרפובליקה הזאת קמה ב-1871, אחרי מפלה גדולה במלחמה. ותתפלאו לשמוע, במגילת היסוד של הרפובליקה, של המשטר החדש, מילה רפובליקה מוזכרת פעם אחת בסעיף א', וסעיף הזה התקבל ברוב של כל אחד. קל מאוד לזכור, אחד. זה המצב של הקבלה, קבלה בלב של העם הצרפתי של הרפובליקה. למעשה היא הייתה מאוד מאוד לא יציבה, מאוד לא יציבה. זה נקרא רפובליקה השלישית, הוא נכנס לתולדות צרפת, ובפרשת דרייפוס, כל הכוחות האנטי-רפובליקניים התייחדו לרגע, היה נראה להם, זה לא היה אמת, אבל נראה להם שאפשר להפיל את הרפובליקה. היה בזה ואז רגע, אחד, ואז מה? לחזור למונרכיה? מה רצו האנטי-רפובליקניים? אילו היו מאוחדים, היו מפילים, אבל היו כאלה שרצו לחזור למלך. משושלת א', משושלת ב', לבונפרט, למה שנקרא בולנשיזם, לגנרל המושיע, הגנרל המושיעים לפעמים. כמו בונפרטיזם, כמו בונפרטה, אבל אחר, אבל עכשיו, אחר. והיה אחד שרצה לשנות את הרפובליקה, להחליף את המשטר הפרלמנטרי במשטר הנשיאותי, הוא הצטרף למחנה אנטי-דריפוסרי,
חבר, לא חבר, לישאר, היה, עמד, זה ממש מצחיק, זה קשה להסביר את זה, עמד בראש של מתנגדים, אבל עד די כך שאמר שאם היורש העצר יבוא, הוא יעצור אותו במו ידיו, מיד. עכשיו, למה אני אומר שזה מוזר הכל? ניצח המשטר הפרלמנטרי הקיים, אני לא מפרט מה הוא היה, הקיים, הרפובליקה השלישית התחזקה והמשיכה להתקיים, וניצחה במלחמת העולם הראשונה, עשתה שטויות שהביאו, כמו שאנחנו יודעים עכשיו, למלחמת העולם השנייה, ונפלה טוטלית במלחמת העולם השנייה. 1940 זה תוצאה ישירה, אם לא מיידית, אבל ישירה, מזה שנשאר על כמו המשטר של הרפובליקה השלישית, עם כל החסרונות שלו. רגע, למה אתה אומר 40 ולא 40, לא 41? מתי זה היה? 40, צרפת נפלה ב-40. כן, נכון. צרפת נפלה ב-40. וקמה רפובליקה רביעית, שהייתה מאוד דומה לשלישית, מבנת המבנה, מבנת התפקודי, ועם כל החולשות, ואז בא דגול, וייסד את הרפובליקה החמישית, עם הרבה רעיונות של אותו מורד, אותו מתנגד לרפובליקה, שהיה בפרשת דרייפוס, דרולד שמו. אבל לא חשוב לנו, אני לא מניח שתזכרו את כל השמות. מה שאני אומר, איזה דיאלקטיקה עצומה יש כאן, איזה מאבקים היסטוריים, שבזמן הקונקרטי, הנתון, הכל נראה אחרת לגמרי, אבל אנחנו ממרחק של הזמן, רואים את זה, הדברים הזה אחרת לחלוטין. אז זה גוף הוא מאוד מעניין, אבל איך זה הלך? איך זה הלך? אני הזכרתי את ככה, בחלוך, הלוך, הזכרתי את הנושא של העיתונות והשיגעון הכללי העממי, של דעות המתחלפות ולא מבוססות וכן הלאה וכן הלאה. העולם מסתכל על צרפת כעל ספינת הדגל, כולם. זה עניין מאוד את העולם כולו, בצורות מאוד מוזרות, מאוד מוזרות לפעמים. הפרשה הזאת קיבלה, נגיד, תהודה בעיתונות ערבית, בעיקר בלבנון, באיזה היבט. הנה הם, צרפתים, אומרים עלינו שאנחנו פרימיטיביים, שיקחו את המראה ויסתכלו בה. איך הם נראים בפרשת דרייפוס? שלא ילמדו אותנו מה זה תרבות. הקושים השחורים בארצות הברית ראו ביהודים, היו מאוד בעד דרייפוס. אז, היו עם היהודים, למה? הם גם מיעוט מדוכא, והם צריכים לפעול כמו שפועלים היהודים. מה היהודים? יהודים, לא יודעים. עכשיו, אבל לא נתנו אוניברסיטה, אוניברסיטאות בארצות הברית, לא נתנו. מה הם עשו? יסדו את האוניברסיטה שלהם. לא נותנים להם להיכנס למפעלים, נקים את המפעלים שלנו. ככה רצו לעבוד גם כושים. זה השתנה, כנראה התודעה הזאת התנתה, אבל אז זה היה ככה. זה היה דגם לכולם, לרבים, אבל מה זה הדגם היה? בחותור המאבק הזה היה נגיד תופעה של הסוציאליזם אנטישמי. בעצם במקור, סוציאליזם תמיד היה אנטישמי. למה? כי סוציאליזם המקורי גרז בערך ככה. עניים הם טובים, נגיד פרולטריון, עובדי כפיים הם טובים, הבורגנים, העשירים, הם רעים. חלוקה מאוד פשוטה וקישור בין הכיס לתכונות המוסריות, עד דקה. היה שאלה אם זה עובר בתורשה או לא עובר בתורשה, אבל זה העניין, זה המצב. ואז כמובן היהודים שויכו לצד העשיר. הם רעים, הם מנצלים, זה דעה של סוציאליזם.
סוסליף השתנה תוך די פרשה. הוא השתנה מהמקור, היה מלחמת עולם פנימית בעולם הסוציאליזם, על מה? על מה? פעם ראשונה בהיסטוריה, לא אחרונה, פעם ראשונה בהיסטוריה, סוציאליסט נכנס לתוך, נכנס כשר בממשלה בורגנית. קונגרסים לאומיים דנו על הפרשה הזאת, מותר לא מותר, בגידה בסוציאליזם או לא בגידה בסוציאליזם, לא הסתכלו על ה... עשו את מה שרצו. וכך נולד סוציאליזם שהוא הולך עם החברה, כבר לא דוגל בהחרבת החברה, בדיקטטורה של הפרולטריון, צריך להבין. התמונה שלהם הייתה לא דמוקרטית, לחלוטין לא. כל מעמד שעומד ב... שיש לו שליטה כרגע, הוא עושה את הדיקטטורה שלו. זה מה שהיה. אז הם רצו להגיע לשליטה, לשלטון, ולהיות, לעשות את הדיקטטורה שלהם, שום דמוקרטיה, דמוקרטיה מילת גנאי הייתה, היא סוציאליסטית. אז נולד הזרם הזה של הנקרא, שזה אני לא מדייק במיוחד, אבל זרם שנקרא סוציאל דמוקרטים. תבינו, סוציאל דמוקרטים זה אומר לא כל הסוציאליסטים דמוקרטים. יש בסוציאליסטים, יש דמוקרטים. מי שמבין מה זה שיחק, מה זה סוציאל דמוקרטיה, שיחקה במאה הבאה, אני אומר עכשיו, הכל משתנה, אבל במאה הבאה, מאה ה-20, צריך להבין, זה נולד שם. ואיך זה נולד? איך זה נולד, אפילו אמיתי אומר, מעשית. אני לא מדבר אידיאולוגית. אידיאולוגית היו כבר מעררים, ברוך השם, על מרקס. הבינו איפה מרקס ואיפה האמת. אבל לא על זה מדובר. הם, שניהם, ככה שיחקה ההיסטוריה. נציגים של הבורגנות, אויבים, ונציגים של סוציאליסטים, אויבים זה לזה, אני מתכוון, עבדו יחד בפרשת דרייפוס, באותו צד. אז פעם ראשונה בהיסטוריה הם הכירו זה את זה, לא דרך הסיסמאות, ולא דרך ספרי התיאוריה, אלא מעשית. ופתאום גילו שלאלה אין קרניים ולאלה אין קרניים, שאפשר לדבר אחד עם השני, ויש הרבה משותף. ככה זה היה מעשית, כמובן לא כולם, לא כולם. הזרם המרקסיסטי, מרקסיסטי, נשאר אנטי-דמוקרטי ואנטי-דרפוסרי עד הסוף. תשימו לב, תשימו לב לחלוקה הזאת. מה שאנחנו מדברים זה ז'ורס כמובן, שמוכר לכולם, הוא היה שעשה את ההפיכה, לא הוא נכנס דרך כלל למשנה, מילרן, לא משנה, אבל תחשבו על מהפכה זוטה מקבילה שקרתה בדבר הזה. אוקיי, עיתונות. בגרמניה שכנה, מתחולל מאבק פנימי על הדמוקרטיה. שם יש חלק, פרק ליברלי, דמוקרטי מאוד חזק, אבל משטר כולו הוא משטר מלוכני חזק מאוד, פרוסי כזה. ואז הם מסתכלים על העיתונות הצרפתית ואומרים, הלוואי והיה לנו חופש. דרך אגב, מי שרוצה את האנלוגיות, אז הכניסת השס לממשלות החילוניות זה מקביל מצוין בכניסת הסוציאליסטים. אני חוזר לזה. איזה יופי לעיתונות צרפתית חופשית חופשית, לא כמו אצלנו, בגרמניה, יש צנזורה, יש לחץ, אנחנו רוצים ככה. מה אמרו בצרפת? איזה אסון. אין להם שום אחריות. כותבים בלי, היו חוקים שלא היה, בכלל לא היה אחריות, היה אפשר לכתוב כמעט הכל. זה בלתי אפשרי. זה אנרכיה. צריך לצמצם את חופש העיתונות, או, מה שלא היה קרה, איזשהו לעשות, שהעיתונים ועיתונאים יהיו אחראים על מה שהם כותבים. אחראים אולי נפשית, אולי, לא בחוק, אבל לפחות פנימית. תשימו לבר שני מבטים על אותה תופעה בדיוק, שנקראת, במקרה הזה, נקראת חופש עיתונות.
חופש עיתונות. אני מחבר את שני דברים, היה בן אדם מאוד סוסגוני, מאוד מעניין, רושפור, הוא היה מרקיז, זאת אומרת, אציל עם תואר, סוציאליסט, השתתף בקומונה, הוגלה, היה חזר, היה אנטישמי בולט, אנטישמי לוהט, אני אסביר את זה עוד מעט, ועיתון שלו נקרא בלתי מתפשר, בלתי מתפשר. זה הייתה כן מעלה כזאת, בלתי מתפשר, בכל דבר, בכל נושא. נושא של סוציאליזם בלתי מתפשר, נושא של יחס לצבא בלתי מתפשר, יחס ליהודים בלתי מתפשר, זה כן מעלה, כן מעלה. זה לעומת מה שאנחנו מכירים, שהפוליטיקה זה אומנות של הפשרות. למה? כי פוליטיקה צריכה לאחד את חלקים של העם, דמוקרטית. אם זה דיקטטורה, אין בעיה. אבל זה, זה אפשר להיות בלתי מתפשר אם אתה, אם אתה דיקטטור. אם אתה, יש לך חלקים בעם שונים, אתה צריך למצוא איזשהו דרך אמצע. אז כמובן שהיה נגד, נגד הממסד. בשביל בלתי מתפשרת, בלתי מתפשרת. זה אחד הדברים שהם מאוד מושכים, העמידה בלתי מתפשרת, עקרונית כזאת, זה מאוד עובד על הנוער, ואנשים עם החשיבה של, של ילדות, אפשר להגיד שזה לצערי, בוא ניקח, נגיד, חלק גדול מה... תעשו דברים קיצוניים, מובטח לכם כניסה לכנסת. זה, זה אחד הדברים ש, שיש בזה. אוקיי, ואני אוסיף עוד נקודה וארד מצרפת, המאבק המסורתי בצרפת היה מאבק נגד כנסייה, שזו הסתיים, ניצחון היה למה שנקרא אנטי-קלריקליזם בפרשת דרייפוס, וסיום אמיתי, התפתחות סופית, הייתה אחרי זה, בממשלות של דרייפוסרים. הפרדה מוחלטת של הדת ממדינה, ובזה מיד ירדה רמה של בתי ספר בצרפת, כי בתי ספר הטובים ביותר היו בהנהגת הישועים, המסדר הישועי והמסדר הדומיניקני, גירשו אותם, שחררו את בתי ספר מההשפעה הלוחצת, המדכה, אני אומר בגרשיים כמובן, של הכנסייה, ירדה רמה. ככה זה מה שהיה. אבל זה מה שהיה. למה היה מאבק אנטי-קלריקלי? זה תלוי, אני מדבר בצרפת, קונקרטית בצרפת. כנסייה הקתולית, יש לה מבנה חזק מאוד משלה, ויש לה מטרות היסטוריות משלה. היה זרם מסוים, אולטרמונטניזם זה נקרא, שהוא דגל בכלל שכל המילות קתולית צריכות להכפיף את עצמם לכס הקדוש בוותיקן. ובצרפת כל הזמן היה מאבק נגד ההנהגה הלאומית, המדינית הצרפתית הלאומית, לכנסייה, לאינטרנציונליזם של הכנסייה. זה בא לידי ביטוי גם בתקופה הזאת, חזק מאוד, וכמובן זה הסתיים מה שאמרתי כפי שזה הסתיים. זאת אומרת, הבעיה הזאת של דת ומדינה, שדת בצרפת זה קתוליות. הייתה בוערת מאוד, עם חלוקה מאוד מעניינת. אצל נשים הרוב היה בעד כנסייה, אצל גברים הרוב היה נגד כנסייה. ובצרפת הדמוקרטית, לנשים לא הייתה זכות בחירה. כולם אומרים שאילו לנשים הייתה זכות בחירה, אז היחסים עם הפרדת דת ממדינה לא הייתה מתקיימת, וגם לא היה שוחרר דרייפוס. דרייפוס לא היה שוחרר. בכלל, למי שאוהב את המילה דמוקרטיה, ואני אוהב אותה,
אבל מי שאוהב מדינה דמוקרטית, כדאי לזכור תמיד שהרוב הדמוקרטי בצרפת, רוב העם בצרפת, נשאר אנטי-דריפוסרי לפחות עד 1980. לא 1890, 1980 לפחות, לפחות. אילו ההכרעה הייתה דמוקרטית, על תורת דמוקרטיה, דרייפוס היה מת באי השטן שלו. אין בזה צל של ספק, אלא שהשלטון היה לא ממש דמוקרטי, אלא הדמוס, העם, בחר את הפוליטיקאים לשלטון. ופוליטיקאים, היה להם דעות קצת אחרות. מי שרוצה רוצה יגיד יותר מתקדמות, או לא משקפות את דעת הבוחרים, גם כך אפשר להגיד. הם עשו, הם גמרו, הם סיימו, הם פתרו את הבעיה של דרייפוס. וגם זה צריך ללמד, לדעתי, הרבה. לא יודע מה אתה אומר על זה. תראה, זה מעניין מאוד. השאלה הנשאלת, לאור מה שאמרת לגבי הפמיניזם, נקרא לזה ככה. קודם כל, אני הרי קראתי את הספרים של דוסטויבסקי, אז בין היתר, לפי דוסטויבסקי, שהוא חי בכל זאת ברוסיה לפני המהפכה, הוא כותב שם שאלת הנשים. זאת אומרת, גם שם, לפחות אצל האינטלקטואלים, הייתה שאלה של זכויות הנשים ומקום הנשים וכיוצא באלה, שרוסיה באופן כללי הייתה הרבה פחות דמוקרטית מאשר מדינות של מערב אירופה. אבל השאלה הנשאלת היא זאת, וגם יש לה השלכה לגבי מדינת ישראל היום. הרי בסך הכל אנחנו חיים היום, מפרשים היום בפרספקטיבה, וגם מעניין אותנו השלכות להיום. האם הנשים הם בגישתם הבסיסית, הם פחות ליברליות נניח ויותר שמרניות, או פחות, לפחות ממה שנובע אצלך באם הדמוקרטיות, אני יודע, בעצם אם הדמוקרטיות זה בריטניה, אבל נגיד בריטניה כמה שדמוקרטית, עד היום יש מונרכיה, זאת אומרת, יש מלוכה. אבל... כי נעים להם את זה, נעים להם. כן, אבל נקרא לזה אם הרפובליקות, אם כי גם רומא העתיקה הייתה רפובליקה. זאת אומרת, בכלל החלוקות האלה הן חלוקות... כמו שאמר הרמב״ם, דיברה תורה בלשון בני אדם, זאת אומרת, בשביל סיפורים לאנשים שלא רוצים להעמיק. אבל אם נדבר, נשאל את השאלה היותר רצינית, האם אנשים, מה שהתברר לפחות בצרפת, בפרשת דרייפוס, זה שאנשים הם יותר שמרניות, כמובן יש נשים לא שמרניות, אבל המהפכנות, או הליברליזם, או הפתיחות, זה יותר היה אצל גברים מאשר אצל נשים, ולזה יש כמובן שאלות, אם זה בכלל איזשהו דבר מבני, או שזה קשור דווקא, נקרא לזה, לתרבות הצרפתית ולנשים הצרפתיות. מה אתה אומר? זה כל כך מורכב, שאני אעשה כמה תשובות. קודם כל, פמיניזם ופרשת דרייפוס. העיתון הפמיניסטי הראשון, נקרא המרד, לפרום, היה דריפוסרי. גם אני רק רוצה להעיר, כי אנשים לא תמיד מבינים את מיכאל, כשהוא אומר דריפוסרי, הכוונה בעד דרייפוס. צריך לזכור, כי מיכאל לא מדבר על דרייפוס, אלא הוא בעיקר מדבר על דריפוסריות. כן, מיכאל. כן, דריפוסים זה נקרא. כן, אז העיתון של אנשים היה... הפמיניסטי הראשון היה דרייפוסרי. אנטי-דרייפוסריות לא התעכבו הרבה, ומיד הוא יצא עיתון אנטי-דרייפוסרי של נשים. נראה אותה סופרת מוכשרת, שהשם ספרותי שלה גיפ. העיתון הדרייפוסרי היה לא טוב מבחינה ספרותית, אבל זה גיפ, זה ידועה. שהיא העידה במשפט השני של דרייפוס, שאלו אותו מה המקצוע שלה. היא אמרה ככה, המקצוע שלי אנטישמיות. זאת אומרת, היא התגעתה באותה אנטישמיות, זה גאווה הייתה בשבילה. גאווה הייתה אנטישמיות. עכשיו, אני רוצה להיות, אני מוכן להיות, אוקיי, אם כבר רוצים ככה, נשים לא נשים,
אז באחד הספרים מצאתי אמרה כזאת קטנה, רוזה לוקסמבורג, רוזה לוקסמבורג כרוזה, היא אישה, כן? התיאורטיקן היחיד... תגיד למאזינים מי היא, לא כולם יודעים מי זאת רוזה לוקסמבורג, תגיד במשפט אחד, בלי להרחיב. תכף, רוזה לוקסמבורג, התיאורטיקנית היחידה בסוציאל דמוקרטיה הגרמנית. בבקשה, בבקשה, אין לי צד נגד נשים, אבל צריך להגיד. אם אנחנו אומרים דמוקרטיה, דמוס שולט בצורה זו או אחרת, אין שליטה, אין ממשל, בלי ידיעה. בלי מה? בלי ידיעה. כן. ידיעה. הבורים, מי שלא יודע מה קורה מסביב, מי שלא מבין, הוא יכול למשול, אבל התוצאה תהיה ברורה. עכשיו תסתכלו על המעמד, על ההווי של אנשים באותה תקופה. כמה זמן מ-24 שעות ביממה שאי אפשר להרחיב את הדבר הזה, לוקח כביסות, בישולים, קניות, טיפול בילדים, לא היה שום דבר, לא היו מכונות כביסה, לא היו. כ-70 שנה לפני זה, הפמיניסטיות הראשונות שהיו באנגליה, התלבטו בדבר הזה. ואמרו שזכות הבחירה צריך לתת לנשים במעמד הבינוני. במעמד הנמוך הן לא יודעות. הן לא יודעות, בלתי מושכלות. בגבוה, הן עסוקות בחיי החברה, בייצוג. רק הבורגנות, בת ביניים כזה, הוא קשיר ליטול חלק בקרטוס של הדמוס, בדמוקרטיה. זה דעה קצת אולי חורגת, אולי לא מוזרה, אבל אני חושב שהיא מעמיקה. בסופו של דבר, חל מהפך גדול מאוד, שאישה יכולה לצאת מהבית, אפשרו לה מכשירי חשמל שעומדים בבית, שלא הומצאו לפני זה. ואיפה זה היה בולט? במלחמת הראשונה, הגברים היו בחזית, ואנשים עבדו בבתי חרושת. עבדו בבתי חרושת. שזה אומר המון דברים, שכבר אפשר לצאת, היו סידורים מיוחדים לילדים, הכל נכון, אבל אפשר לצאת. ונשים, היה ברור, ועכשיו היה ברור, שחיי אומה מחייבים את ההשתתפות של הנשים. אם הן משתתפות באופן פעיל, אם תלוי הייצור מלחמתי, תלוי בהם, צריך לגייס אותם, צריך שהם ירצו לעבוד, ירצו לתרום את תרומתם, ורצון ותרומה, זה אומר שיש להם חלק בשלטון. ואז, אחרי מלחמת הראשונה, באמת עבר הגל הגדול של מתן זכות בחירה לנשים. מיכאל, אני רוצה, בשביל לא להרחיב את הדיבור יותר מדי על פמיניזם, אלא בעיקר לעסוק בכל זאת במשפט דרייפוס, אני גוזר מדבריך שבעצם הדמוקרטיה, נקרא לזה, היא תלויה בהשכלה. ומי שאין לו השכלה, זאת אומרת, מי שאין לו השכלה ואין לו ידיעה, אני לא מדבר השכלה פורמלית, אלא מי שהידיעות שלו מוגבלות מאוד, הם לא דמוקרטיים, הם יותר שמרניים. ואז בעצם אנשים היו כאלה, ובאמת נשאלת השאלה בצרפת, האם הגברים, נגיד מעמדות הנמוכים, היו דרפוסרים או בלתי דרפוסרים, אם מדברים על גברים? אני מניח, אני צופה ממה שאתה אומר, שהם היו אנטי-דרפוסרים. אני אמרתי, אם זה היה תלוי בדמוקרטיה, דרייפוס היה מת באי השטן. כן. השכבות הנמוכות היו אנטי-דרפוסריות, דרפוסריים, שכבות, כן? אבל הם היו פעילים פוליטית. מה הם היו? ואז הם אפשרו, לא פעילים, כן. אקטיביים פוליטית. ואז הם אפשרו, לשכבה המשכילה, היותר גבוהה, לעשות, לפעול. זה בדאי, אבל יש כאן דבר אחד.
שאני מוכרח לתקן אותך. האלטרנטיבה לא בלתי משכיל, שומרן. לא. הוא קיצוני. הוא יכול להיות מכפכן קיצוני. ובאמת מה שאמרו, אומנם זה טעוי אולי באופי הלאומי הצרפת, של הצרפתים קפצו מקיצוניות לקיצוניות. אתמול, והשאר אני אדבר, האמת אמת, אמת היסטורית, אתמול כולם נגד גרמניה, עד די ברית עם האויב ההיסטוריה האנגליה, מחר הפוך. אנחנו עם גרמניה נגד, התחלפו האויבים ההיסטוריים. הקלות ראש כזאת, זה שמים לב, ציינים על הצרפתים, אז, אני לא רוצה להגיד עכשיו, אז ציינו את זה כולם, אבל מה שאני אומר, הבלתי משכילים, הם עמודים להיות קיצוניים, גם בשומרנות וגם במכפכנות. וזה מה שצריך להבין את זה. צריך לזכור את זה, כי מה ש... אפשר להגיד שיש מחיר, יש מחיר להשכלה. והמחיר הזה, זה שאתה רואה כמה צדדים בבת אחת, ואז אתה, איך הוא מפשר ביניהם. אלא אם כן, אתה באופי שלך נוטה לקיצוניות. זה גם קורה, כמו אותו רושפור בלתי מתפשר. בלתי מתפשר, הוא קיצוני. עד הסוף, וזה זה מושך, זה מושך, זה קוסם לי, להרבה אנשים. אבל אי אפשר להגיד בלתי משכיל לכאן, משכיל לכאן. על זה נדבר במיוחד, אבל שלהבין, בדרייפוסרים, על כל, בעד דרייפוס, דרייפוסר זה בעד דרייפוס, על כל משכיל דרייפוסר, הוא לפחות שלושה, משכילים אנטי דרייפוסרים. אם זולה, הסופר הנודע היה דרייפוסר, הסופר לא פחות נודע, ז'ול ורן, היה אנטי דרייפוסר. אין קשר כל כך אחיד. איך זה התפלק, זה סיפור אחר, לא רוצה להיכנס לזה. אבל זה מה ש... זה אחד הלקחים החשובים מאוד בדבר הזה. דבר שני, מה שאני חוזר לעניין הקלריקלי, קל להגיד, קל מאוד להגיד, שאם הצרפת, זה ארץ קתולית, בבסיס זה קתולית, אז היהודים הם אויבי צרפת. וזה נכון. אבל לצרפת היו, אויבים לא פחות חזקים, כלומר, בתפיסה, הקתולית, אפשר להגיד. זה פרוטסטנטים. ומה שמעניין, שקתולים יהודים ופרוטסטנטים הלכו יחד. בשלב מסוים, עיתון כתב על דרייפוסר אחד, פרוטסטנטי, חשוב מאוד, הוא אמר ככה, טוב, הוא פרוטסטנטי. כמו שדרייפוס יהודי. עובדה. ושניים הולכים יחד, כי הם מיעוטים בתוך, בתוך צרפת. הכוונה שאויבים לכאן ולכאן. שם חולקה הייתה פשוטה, בת שלוש דתות. מוסלמים עוד לא נכנסו לצרפת. אבל זה, גם מימד הזה שיחק הרבה. וכאן צריך להגיד נקודה אחת. אתה מכיר ודאי, את התורה של ובר, תיאוריה של ובר, שקושרת את הקפיטליזם עם הפרוטסטנטיות. מכיר. כן, כן. בפשטות לטובת אלה שלא מכירים, מדובר על זה שכל מיני סיבות ופיתולים פילוסופיים, הפרוטסטנטים רואים את עצמם כיוזמים, גם יהודים. לעומת הקתולים שמסתפקים במה שיש. שזה כמובן קידום של קפיטליסטי של המשק. מה היה? בצרפת היה מבחן טוב. היה מדינה כולה קתולית, יש אזור אחד, ששם יש אחוז גבוה של הפרוטסטנטים והיהודים, זה אלזס. ובאלזס רוב היוזמים היו
פרוטסטנטים או יהודים, פרוטסטנטים או יהודים, מול הרוב הקתולי של האוכלוסייה. באלזס, תזה של ובר עובדת מצוין. באלזס. וכאן אני מוסיף עוד דבר, אבל מה זה קפיטליסטים? מה זה קפיטליסטים? לא, נכון? אבל בוא נעסוק בדרייפוס. נו, ובאלזס, הרוב היו בעד דרייפוס או נגד דרייפוס? רוב מה? רוב האלזסים. קודם כל אלזס כבר בגרמניה, אבל רוב אלזסים של יהודים, קתולים, פרוטסטנטים או קתולים. על איזה רוב אתה מדבר? רוב תושבי אלזס. רוב הקתולי כנראה נגד. כן. רוב הפרוטסטנטים ויהודים בעד. אגב, אורחה, דרייפוס היה מאלזס, משפחה מאלזס, ופרשת דרייפוס זה לא פחות מכך, פרשה פרוטסטנטית ופרשה אלזסית. לא פחות מכך. החלוקה הייתה מאוד משגעת, אבל אני רוצה כאן דבר נוסף, מבחן, כי אנחנו לא מדברים עכשיו בינתיים על דרייפוס, אני מדברים על פרשת דרייפוס, על מסביב, המיסטיקות. הקפיטליזם ביהודי ופרוטסטנטי באלזס זה מבחן טוב לסוציאליזם. למה? אני מבקש להתפרץ בשאלה. פדל. עד כמה שאני יודע, הפרוטסטנטים בתחילת דרכם היו פרו-יהודים, מסיבות פנימיות, ואחר כך הם הופכו לאנטי-יהודים קיצוניים. באותה תקופה, באיזה פאזה משתי הפאזות שהצגתי הם היו? שאלה מצוינת, שהיא לצערי כורכת שני דברים ביחד. יש פרוטסטנטים לותרנים, שלותר באמת הפך אותם, לותר חשב, אתה מושך אותי לכיוון אחר, בסדר, אני הולך. לותר חשב מה? ברור למה יהודים לא מתנצרים, כי תסתכלו על הכנסייה הקתולית. זה זבל, זה נורא. אף אחד נורמלי לא ילך לשם, יהודים לא ילכו לשם. אני מזכה את הקתוליות, את הנוצרות, עכשיו יהודים יבואו אליי. לא באו. ואז באה אמרה, יותר קל להמיר, לנצר את השטן מיהודי. יהודי הפכו לאויבים. בעצם לא תרעניים. הארצות הסקנדינביות כנראה מושכות את המסורת הזאת עם האנטי-ישראליות, מדינת ישראל, של שוודיה ונורווגיה, זה בא משם, זה הארצות הלותרניות במוח. קלוויניסטים, שהיו, אלזס זה ארץ קלוויניסטית, כן? היו במעמד אחר, הם עברו לאנטישמיות, עכשיו, כנראה, גם משהו היה תמיד, אבל בגדול, אז. עד אז, בהולנד נגיד, שהייתה מדינה קלוויניסטית השנייה, הם למדו מיהודים, למדו מתנך, למדו זה ממש היו פרו-יהודים, ובאמת, זה, כולם יודעים, זה ארץ ראשונה שנתנה ליהודים את החופש, לא מדבר על זכויות. אגב, אבל, שימו לב, מה שנקרא משטר ישן, אתה יודע, אתה מלוכני הזה, מדכא, טירני, לא יודע מה, בצרפת, שהמהפכה גירשה אותו, ב-1730, המלך של צרפת נתן לאנוסים של בורדו זכות לחזור לדת אבותם ליהדות. מלך, לא, ריפובליקה, מלך. הדבר, אבל אני חוזר קפיטליסטים, בספרים בעברית כתוב חרושיים, בית חרושת, תעשיינים, חרושיים. היהודים והפרוטסטנטים היו בדעה נקרא סולידריזם. זה אומר שאנחנו בעצם סולידריים, אנחנו ביחד, אנחנו חברי אותה חברה, אותו דבר, והם, כולל משפחת דרייפוס, היה להם בית חרושת גדול,
בלי העושר שלהם, דרך אגב, שום דבר לא היה קם. גם ציונות הייתה הולכת אחרת, או לא יודע מה, לא מתערב בזה. אבל הציונות הזאת לא הייתה קמה. הוא נתן... רגע, הציונות הזאת קמה בכסף לא של דרייפוס, אלא של רוטשילד. לכן אם אתה בא ואומר, בלי הכסף של דרייפוס, למה זה קשור לציונות? כי בלי הכסף של משפחת דרייפוס, הסיפור של דרייפוס היה נגמר אחרת, וזה היה משפיע על הציונות. אני לא רוצה, לזה יהיה איזו שיחה נפרדת. אני רוצה ללכת לשם עדיין. רגע, אנחנו מדברים עדיין על המיסטיציזם הצרפתי, לא הבינלאומי. צרפתי, אבל כבר חודרים בכללי. לא, אז בוא נסיים את הצרפתי, ושפעם הבאה נתחיל, כי צריך לסיים. אז פעם הבאה נתחיל עם הבינלאומי. תן לסיים. קפיטליסטים של אלזס עשו דבר כזה, על כסף שלהם, מה זה כסף? לפי המס לפחות, העובדים, יוצרים את הכסף, הם יוצרים את הערך נוסף, והקפיטליסטים הרעים מנצלים את הפועלים ולוקחים לעצמם. ומה שהם לקחו לעצמם, הם עשו ביטוח לפועלים, טיפול רפואי, מערכת רפואית בשבילם, נתנו להם הלוואות בלי ריבית לבניית בתים וכהנה וכהנה. זה לא נכנס בכלל לסוציאליזם הקלאסי של המאבק המלחמת מעמדות וכנערה, זה משהו אחר. זה ראייה אחרת שתקרב אותנו לדברים מאוד מוזרים בעיני רוב הציבור, לאידיאולוגיה של פשיזם. אני לא מפחד מהמילה הזאת, מי שמפחד לא חוקר, אז אני רוצה לחקור, אני רוצה להבין, אני חייב לא לפחד. זה הכלל. אבל על מה שאני אומר, אני מסכם, פרשת דרייפוס כאין סדרת מבחנים, סדרת מבחנים לתיאוריות, לתפיסות, שברוב המקרים התפיסות הקיימות נפלו, נכשלו במבחן. וכמו אחר, כמו ההשתתפות של סוציאליסטים בממשלות הבורגניות, באנלוגיה שף בממשלה החילונית אצלנו, לא משנה, זה קם תופעה חדשה. ואנחנו נמשיך אחר כך. אז תודה רבה לך, מיכאל, באמת זה היה מעניין, וכמו שהבטחתי גם זה מעמיק, אז יכול להיות שרוב האנשים, או הרבה אנשים, יהיה להם קשה, אבל אותם אנשים שרוצים להעמיק, אני מניח, ישמחו מאוד, ואנחנו נמשיך בפגישה הבאה. אם תרשה לי, מי שמעמיק חייב לעבוד קשה. אין מה לעשות, אין מנוס מכך. טוב, אז בזה אני אצטט את ברוך שפינוזה, ההולנדי, זאת אומרת, אנוס שגר בהולנד, משפחת אנוסים, ואחר כך התנצר בגלל שהיהודים החרימו אותו, ומה שהוא כתב בסוף ספרו האתיקה, היפה קשה. אז העמקה, נניח זה יפה, אז זה קשה. אז בואו נעצור פה. צופות וצופים יקרים, אם נהנתם מהסרטון, אנא לחצו לייק, והדבר יביא להמלצת האלגוריתם, וכך יותר ויותר אנשים יקבלו חיווי על קיום הסרטון. אם אתם חושבים שהמידע שהובא בסרטון הוא חשוב לכלל הציבור, אנא שתפו אותו. אם ברצונכם לרכוש אחד מהספרים של דוקטור אורי מילשטיין, אנא תיכנסו לקישור שבכותרת הסרט, ומשם תוכלו להזמין בטלפון או במייל כל ספר של אורי מילשטיין שנפשכם תחפוץ. כל טוב, ונתראה בסרטון הבא.